שכבה עלינו מספלת הכדורים. כששאלותי אחרי הפיגוע מה אני בוחרת, אמרתי שהיד של אמא הייתה מונחת עליי, ויש לה פיצה ביד, גם אם בטוחים שכן. אני מתחילה להבין שלא משנה מה, הפיגוע הולך איתי כל רגע ונכון. ואני מרגישה שאני מסתכלת על כל זה מחוץ לגוף שלי, צופה בסרט ולא מרגישה כלום.